אני הולך להראות לכם נעליים של ספולדינג שמוכרים אותם בחנויות גלי. הנעליים האלה נרכשו בגלי תל חנן. יש להם איזה מבצע של שתי זוגות מה שכתוב פה. זה המחיר. עכשיו, ככה נראות הנעליים כשהן חדשות. הזוגות האלה שרואים פה נקנו ב-27/10/2010. ככה הן נראות כשהן חדשות. הזוג הזה לא ננעל עדיין. אפשר לראות שהכל חדש פה לחלוטין, ואפילו יש פה את התווית עדיין של ספולדינג. וככה הן נראות אחרי חודש וחצי של נעילה. פה אפשר לראות את הקרע בנעל. חודש וחצי, אפשר לראות שהנעל גם כן במצב די חדש. היא לא מרופטת ולא משופשפת. הסוליה במצב די חדש. והליכה רגילה, שימוש יומיומי רגיל. זה כבר קרוע פה. ופה, בנעל השנייה, זה קרוע פה. עכשיו, הסיבה שאני מעלה את זה לרשת זה בגלל שהמוכרת או האחראית משמרת בגלי תל חנן טוענת שאני צריך להביא זוג נעליים חלופי לעצמי, לדאוג לעצמי לזוג נעליים חלופי, כדי שיהיה לי מה לנעול בזמן שהם ישלחו את הנעליים האלה, הקרועות, לדיון במפעל ויקבלו החלטה מה לעשות. האם להחליף לי או לא להחליף לי את הנעליים. לא נראה לי שאחרי חודש וחצי בכל אופן נעליים צריכות להיות קרועות. קצת מוזר. אז התקשרתי לשירות הלקוחות של גלי, וענתה שם מישהי עוד יותר מתחכמת, שלא מבינה שהכוח הוא בעצם שלנו הצרכנים. ואמרה לי שיקח שבוע, צריך לשלוח את הנעליים למפעל, לקבל החלטה מה לעשות. אז אני מעלה את הסרט הזה כדי שלא תקנו בגלי נעליים של ספולדינג. יכול להיות שנעליים אחרות שם הן כן טובות, אני לא יודע. אני בכל אופן לעולם כבר לא אקנה שם כלום. לא ממליץ לאף אחד לקנות שם. נעליים של ספולדינג. זה נעליים זולות, גרועות. אחרי חודש וחצי הן כבר נקראות. וזהו. זה שכולם ידעו ויראו. ביי.